שלום חברים, אני מטייל באינטרנט, אתם יודעים גם בפייסבוק, וראיתי פה מישהי שאומרת, תשמעו, אני רוצה לעשות צום ארוך. היא אומרת שהיא עשתה 36 שעות פעם אחת, והיא רוצה לדעת אם היא עושה צום ארוך יותר, מה חשוב לדעת, מה לשים הדגשים ומה לתת את תשומת הלב. אז אוקיי, הבחורה הזאת רוצה לצום, ואמרתי שכדאי לשים לב בתחום של צומות, כדאי לשים לב למשהו מאוד חשוב. כתבתי לה, אם אפשר הייתי רוצה להפנות את תשומת לבכם שכשצריך לצום אז באופן טבעי אין תאבון לאכול, וזה קרה לי פעם, לא הייתי רעב אז לא אכלתי כמעט יום. אז כשאנחנו לא צריכים לאכול, באמת הגוף שלנו מעוטק לנו, פשוט אין תאבון לאכול במקרים כאלו, באמת אל תאכל. אבל לעשות צום יזום זה נראה לי דבר שהוא לא כדאי, בפרט כאשר אתה מרגיש רעב. חוץ ממקרים חריגים שכאלו, נראה שהטבע מכוון אותנו לאכול, אחרת מרגישים רעב, שזו תחושה לא נעימה. אז אם את כבר עושה צום מאכילה רעה, שהיא לא אוכל ג'אנק פוד ואוכל מבושל וכל זה, אז אני ממליץ לה, תעשי במקביל אכילה טובה של פירות או ירקות טעימים שניתן לקלף אותם ולאכול אותם בלי הזרעים ובלי הקליפה. אני הייתי הולך על אבוקדו, כי הוא גם משביע וגם הוא לא מתוק מדי, ולאיזון איזה פרי מתקתק שאת מסתדרת איתו, אולי בננה שיש לו מתיקות מעודנת, בננה בשלה או גויאבה, פרי עם מתיקות מעודנת כזאת. וכשאני צמא אני שותה מי קוקוס לרוויה. אלו העקרונות. במקום לעשות צום שבו אתה מריב ומסגף את עצמך ומתענה, תעשה לך צום שבו אתה אוכל פירות ומעשיר את המערכת שלך בערכים תזונתיים. ככה אתה גם מונע מהגוף שלך רעלים, וגם במקביל מצלדת אותו במזון בריא ואיכותי. זה מה שאמרתי לה לגבי הצום. אם יש לכם מה להוסיף, אני אשמח לשמוע בתגובות למטה. אם אתם אוהבים את הסרטונים מהערוץ שלנו, ועדו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה.